בית שמש, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. בית שמש, כמה כיף קודם כל להיות כאן, ברוך השם, בשיעור הזה, בתקופה לא פשוטה הזו. ושאני אומר בתקופה לא פשוטה, אני מתכוון לכל אות במילה, תקופה לא פשוטה. מי שקצת עבר על הגמרא בסוטה שלפני כמה שנים דווקא בבית שמש קצת טעמנו ממנה פה באיזה בית של איזה צדיק, וגם היום אני קצת רוצה שניטעם מהגמרא הזו. אני לרגע אחד עובר איתכם שנייה אחת על מה שכתוב שם, אבל מתמקד בדווקא חלק קטן בגמרא הזו, חלק חשוב בגמרא הזו, לא רק כדי לרדת עלינו כעל איך אנחנו נראים, אלא לתקן את עצמנו כדי שנראה בפנים יפות לביאת הגואל. כי רבותיי, מי שחושב שהוא ייגאל ויישאר גואל, שכח מזה. כל הבעיה שלנו, שאנחנו נמצאים במצב שנמצאים בו היום, כי הגענו לגואל נפש אחד גדול. והגאולה תבוא מהגואל נפש. אבל ודאי שהגאולה לא תראה את מי שגואל בעצמו. זאת אומרת, מי שיתקן, יגאל. ומי שלא, יישאר בגואל, מסכן. אני עובר איתכם נקודות קטנות מאוד בסוטה ממתת בית, שכולכם מכירים את הגמרא הזו. גמרא שכל ילד בתלמוד תורה לומד אותה. כולנו פה מחויבים, כולנו פה 11, כולנו פה מאמינים, בני מאמינים. איך אתמול מישהו אמר לי? בהרכב יש 11 שחקנים, ואם אחד יוצא באדום, אז כבר מורגש שיש חוסר על המגרש. לא משנה מי זה יהיה. אם השוער יוצא, נכנס המגן לשער. אם זה בלם יוצא, חסר שחקן, זה משמעותי. ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו בתקופה שהקדוש ברוך הוא צריך את השחקנים שלו. צריך את העם שלו. הוא צריך אותנו כדי שנשתפר ונשתנה וננצח את המשחק הזה. במלחמה הזו כבר הפסדנו. באותו בוקר של שבת כבר הפסדנו במלחמה הזו. אבל אפשר לנצח את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. וזה לפחות שמהמלחמה הזו, כמו שכתוב בתורה, תחילתה דגאולה מלחמה. המלחמה זה תחילת הגאולה. אבל היום נלמד פה בעזרת השם ביחד נושא שבעזרת השם תכף נבין על מה אני מתמקד כאן. אומרת התורה הקדושה, בעקבות משיחה, בזמן שיבוא משיח, חוצפה יסגה. לא צריך לספר לכם, מיותר להתמקד בזה. דור של כזו חוצפה כמו הדור שלנו, אני לא חושב שאי פעם היה או עוד יכול יותר גרוע מזה להיות. ושאני מדבר על חוצפה, אני לא רק מדבר על אנשים רחוקים. אני מדבר עלינו. על כמה אנחנו חצופים. כמה אנחנו איבדנו בושת פנים. כמה אנחנו לא מתביישים לפגוע באנשים. כמה אנחנו לא מתביישים ללעוג לאחרים. כמה אנחנו מתאכזרים לאלה שעומדים מולנו. ברמה של כזו חוצפה שלא הייתה, ואולי רק השטן ברעה. אני אומר לכם, אני לא זוכר בתור ילד שאני העזתי לדבר לאדם מבוגר בצורה לא מכובדת. לא היה דבר כזה. היום נער מדבר לזקן כאילו זה סמרטוט רצפה. היום אתה רואה אנשים ברחוב מדברים לאדם מבוגר בצורה לא מכובדת. חוצפה מטורפת. אנשים לא מתביישים, אין להם טיפת בושה על הפנים. אני לא צריך להרחיב בעניין החוצפה. אני חושב שגם המבוגרים רואים את הצעירים, והצעירים רואים את עצמם במראה כמה הם חצופים. הם יודעים שהם חצופים. לא צריך להוכיח לכם שזה הדור של חוצפה יסגה. הלאה. ויוקר יאמיר. גם פה אני לא צריך חדש לכם. אם לפני דור שתיים לא הייתה חוצפה והגמרה הזאת לא התאימה, קודם כל בשלב השני של השיעור, אחרי החוצפה שזה כבר מתאים,
גם היוקר יאמיר מתאים מאוד. כולם היום מדברים איתך, כולם היום מספרים לך ואומרים לך שהכי קשה פה היום במדינה הזאת זה לחיות. הייתי עכשיו בארצות הברית, שהתורה דנה בעקבתה דמשיכה בזמן שיבוא המשיח, היא לא דנה על ארץ ישראל בלבד או על העם היהודי בלבד. היא מדברת על כלל העולם, בפרט עלינו, שאנחנו ליבה של עולם. ישראל זה הלב של כל העולם. עתיד לבוא משיח, ארץ ישראל תיקרא ירושלים והעולם ייקרא ישראל. היום זה נקרא ארצות הברית, רוסיה, כל זה יהיה ישראל. ארץ ישראל תיקרא כולה ירושלים. שנאמר, לעלות את ירושלים על ראש שמחתנו. כן, אנחנו, ישראל, ירושלים תהיה בראש של השמחה. ארץ ישראל תהיה כולה ירושלים. טוב, ואני עכשיו פה מתמקד היוקר יאמיר, רבותיי. אתם, כל אחד פה אני חושב, מכיר, מרגיש, חווה את המצב של היוקר יאמיר. כל אחד פה מבין שהיום הכל ביוקר כאן. לא להאמין שאדם יוצא לעבוד, הוא ואשתו, והם הולכים לעבוד בשביל לשלם נטו על הקירות של הבית, על החשמל, מים ועל האוכל. וזה לא מספיק. רמה מטורפת. אם פעם שכירות במקום שאני הייתי גר בו לפני 20 שנה היה עולה 1,450 שקל, היום אותו בית באותו מקום 17 שנה אחרי עולה 7,500 שקל. זאת אומרת המשכורות כמעט נשארו באותו המחיר והסכום שאנשים פעם הרוויחו. מה שהרווחנו פעם, מה עלה לעומת היום? נגיד אבא שלי היה מרוויח 8, אז הוא מרוויח 9. אבל החשמל היה בהרבה פחות אחוזים מהיום. אתם בשקט בשקט, בלי לשים לב, בחמש שנים האחרונות, במיוחד מאז הקורונה, שכל כך התמקדנו בקורונה, אז העלו לנו את ה-10% חשמל, 20% חשמל, 7% חשמל, 6% חשמל, 10% חשמל, 12% חשמל, מה שפעם שילמנו על חשמל 400, היום משלמים 900. מה שפעם קוב של מים היה עולה פר סכום מסוים, היום עולה פי 3. זאת אומרת, המשכורת שלך מלפני 20 שנה, מ-8,000 גדלה למקסימום 10, בוא נגיד בצורך העניין באותה עבודה שאתה עובד, אבל ההוצאות שהיו לך פעם 4,000, היום הם 12,000. זה מה שיצרו לנו בעולם, במיוחד במדינה הזו, וזה מה שהגמרא אומרת, עתיד לבוא, דור שבא בו משיח, חוצפה יסגה, יוקר יאמיר. אז היוקר היום מאמיר מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו, ודאי שזה לא המקום לומר את זה, זה גם לא שייך להגיד את זה, אין צורך גם להזכיר את זה ולדבר על זה, ולפתח לאנשים כל מיני מחשבות רעות בראש. אבל אני לא יודע כמה אתם יודעים שמחביאים מאיתנו כמה כמויות של התאבדויות של אנשים בעלי משפחה שלא עומדים בלחץ הכספי, או חייבים לבנקים, או לקחו להם את הבתים, או הגיעו למצב של חייבים בריבית, שפשוט תלו את עצמם וגמרו את עצמם. רק בשלושה חודשים האחרונים, כמעט מאז ראש השנה, אני יודע על עשרות גברים, כן, לצערי, רובם גרושים, שלא עמדו במזונות, בתשלומים, וגמרו את עצמם ותלו את עצמם. אז זה עוד ראייה לדור שלנו, היוקר יאמיר. הלאה, הגפן תיתן את פריה. זאת אומרת, הגפן תיתן את הפירות שלה. ברוך השם שמדינת ישראל היא המדינה בין הקטנות ביותר בכל העולם, עם הכמות של הקרמים הגדולה ביותר. יש היום ביהודה ושומרון, יש היום כאן בדרום, ליד בית שמש, במושבים לידכם, קרמים של יין. שלא נדבר על הגליל, בין התחתון ובין העליון, כרם בן זמרה, דלתון, אתה נוסע בצפון לפני מירון, אחרי מירון, אתה רואה קרמים שלמים של ענבים, של יין. התורה אומרת, הגפן בדור האחרון תיתן את פריה. לא יהיה בעיה של גפן, לא יהיה בעיה של גפנים, לא יהיה בעיה של שחר, לא יהיה בעיה של יין, אבל... והיין ביוקר. היין יהיה יקר. תראו,
התובנות שלנו בית שמש, היין לא באמת יקר. היום יש מבצעים על יין 2.50. אז הוא לא באמת יקר. בוא נגיד שהיום עוד מעט נגיע למצב שדלק עולה יותר מיין. אבל זה לא כזה יקר. זה לא מה שהגמרא רוצה שנבין שהיין ביוקר. הכוונה של היין ביוקר, שהתוצאה של מי שמשתקר, התוצאה שלו יקרה. אני לא יכול לרמוז לכם על מי אני מדבר. אני מוקלט ומוסרט. מי שאני מדבר עליו לא כאן, אבל האח שלו יושב וצופה בשיעורים שלנו. התקשר אליי היום להגיד לי שהחזירו את הטלפון של אח שלו מהמסיבה שהייתה ברעים. הוא נרצח. בחור בגילנו הלך באותו בוקר במסיבה ברעים. רק היום בבוקר האח והאחות, המשפחה, קיבלה את הטלפון הנייד, את המכשיר, בחזרה לידם. והוא אמר לי, כבוד הרב, ממך אני לא מתבייש. ממך אני לא מסתיר. אתה גם הכרת את אחי. אני, יש לי שאלה הלכתית אליך. אני לא אגיד לכם מה השאלה שהוא שאל אותי, כי זה פרטים שאני לא יכול למסור פה, אבל הוא אמר לי שבהתכתבויות של אחי לפני הטבח שהיה ברעים, אחי צרח כמות של אלכוהול וסמים מטורפת. בטלפון יש לו התכתבויות עם אחד הסוחרים שסיפקו לו, סמים של, גם אם היו פצצות ומחבלים, הוא ראה אותם בתור מלאכים. כדורים מטורפים שהוא בלה. עזבו את השאלה ההלכתית שהוא שאל אותי, לא קשור לשיעור שלנו. רבותיי, לשתות אבותינו גם שתו. גם אבא שלי עדיין שותה. סבא שלי כל יום היה מרביץ 50-100 גרם וודקה. אני רוצה להגיד לכם שהם התנהגו בענווה, במתיקות. אתה רואה את המרוקאים של פעם, אתה רואה את אותנו של פעם. היו שותים, אבל לא נפתח להם הלב. היו מדברים יותר יפה, היו מחבקים יותר חמימים. דור שבא בו משיח אומר את הגמרא בסוטה, הגפן תיתן את פריה, אבל היין יהיה ביוקר. מה זה אומר? התוצאה של השחר תהיה ביוקר. ואתה רואה היום, מה שפעם לא היה, אנשים שותים ועולים על ההגה, דורסים בדרך אנשים. אנשים עולים על ההגה ולא חוזרים הביתה מהשחר. לא מזמן, נהגת מסוימת דרסה ילד שחזרה ממסיבה. אתה רואה אנשים שהיו עכשיו במסיבה שם ומעידים, אני פגשתי לפחות 30 איש בשבועיים וחצי שאני בארץ מאז שנחתתי, 30 איש שהיו במסיבה וניצלו, ואמרו לי שהכמויות של האלכוהול והסמים שהיו במסיבה הזו זה בלתי נתפס. אנשים מרוב ההזיה של מה שהם שתו, הריחו, נגעו, לקחו, צרחו, בלעו, הם לא האמינו שזה מה שקורה שם. מישהו אמר לי, מי כך, אני אומר לכם, אני מפחד להגיד מה שהוא אמר לי, כי זה, אני רגיש לדבר הזה, אבל הוא אמר לי, אני אגיד לך את האמת, היו אנשים שקיבלו כדורים בגוף, והם חשבו שנוזל להם מהזיה, ממה שהם בלו ושתו. הוא אומר לי, אם בן אדם רגיל היה אוכל כדור כזה, הוא היה, הוא אומר, מרוב השחרות שהם היו בו, מרוב, הוא אומר, אני מפחד להגיד מה שהוא אמר לי, כי אני לא, אז עוד פעם, יש דברים שאי אפשר להגיד אותם, גם אם אתה רוצה להגיד, או אמרו לך, וסיפרו לך. הוא אומר, אני, לא יודע, לפעמים אני אומר, טוב שהם שתו, הם פחות הרגישו את הכאב, לא יודע מה להגיד לך, הרב, לא יודע איך לחשוב טוב על מה שקרה שם. אומרת התורה, היין יהיה ביוקר. יש לי, עוד פעם אני שוב נזהר, יש לי הרבה פרטים, הרבה דברים להגיד, אני לא יכול הכל כאן, אבל יש לי אבא משוגע ששותה, משתכר, ועושה מעשים שאסור לעשות. יש לי מקרה אחד בצפון של אבא שותה, משתכר, ומכה בעוצמה ילדים. זה משהו שלא ראינו לפני. זה משהו שעכשיו קורה בדור שלנו, שאתה רואה, חס ושלום, אני אשאל פה את דווקא את המבוגרים פה, הרועי הצונה, הזקנים, אנחנו פעם ראינו,
אני, אתם, ראינו פעם אמא שיקורה נכנסת הביתה? ראינו פעם אמא הולכת למיטה בזיגזג שיקורה, בחיית, לא ראינו דברים כאלה. זה הרי דברים שלא חלמנו, לא ראינו, לא היינו, לא שמענו, לא חווינו. היום באהלן נהלן, חבר'ה, אני אומר לכם פה, אני בבית שמש 10 שנים בדרשות שלי, ואני פוגש פה את כל האוכלוסין, כל הסוגי האוכלוסייה. אני רוצה להגיד לכם שהיום זה טרנד שנשים כבר לא רווקה, אישה נשואה, אימא לילדים, שותה, משתכרת. איזה דוגמה זה לבת שלך? איזה דוגמה גודלת ילדה שגודלת לאימא שמתנדנדת בדרך למיטה ובסוף הולכת לחדר שלו שלה בכלל? זה מה שאומרת התורה, הדור שבא בו משיח, הגפן תיתן פריה, אבל היין יהיה ביוקר. רבותיי, הגפן תיתן את הפירות שלה, את פריה היא תיתן. היא נותנת. אתה רואה שמהגפן יש את הפרי שלה, את הפריה שלה, את הפירות שלה. אבל היין ביוקר. זה עוד סימן אחד לתקופה שלנו, שבה ככה התבקשתי לדבר על התקופה שלנו, ותכף נגיע לעיקר שבעיקרים בתקופה, מה הכי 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 צריכים להשתנות בו, כי בכל דבר פה צריך להשתנות. אם זה לעצור את החוצפה והחציפות והזות פנים שלנו, אם זה להתחזק לאהוב אחד את השני, אם זה להתחזק להתנהג יפה אחד כלפי השני, אם זה להתחזק שלעזור אחד לשני, כי הכל, היום הכל יקר. אז אם יש לך קצת כסף בצד, ואתה יכול לעזור, במקום לעשות שטויות, תעזור לאנשים. תעשה יותר חסד. תתמוך במי שאין לו. עם ישראל זה עם שאנחנו יודעים, העולם הזה עומד על חסד, שנאמר עולם חסד ייבנה. אתה רואה שיש מישהו קשה לו? קח אותו עליך. תגיד, אני מהמעשר שלי, מהחומש שלי. אני מעין הטובה שלי, נותן ממה שיש לי, אני מפריש לו. אז אני יודע שלא רק אני, יהיה לי הכל, יהיה אחד שאין לו, ואני משתים לו הכל. אז בכל דבר ודבר אומר פה הבן יהודה, הבן איש חי. אומר, אם אתה תיקח את המצב של הדור האחרון ותחזיר עטרה ליושנה, ותביא את עצמך למצב שזה לא מדובר עליך, או שאתה לפחות רצת למגר את התופעה הזו, אתה תנצל. אם אתה חצוף, תפסיק עם החוצפה. אם אתה רואה אנשים חצופים, תלמד אותם לא להיות חצופים. אם אתה רואה שיש לאנשים קושי ביוקרה, במחיה, תעזור להם. אם אתה רואה אנשים שחס ושלום, אתה עם השחר שלך, לא יודע, אל תשתה. יש לי בחור, קיבל על עצמו אחרי השיעורים שלי, למדנו ביחד כתובות סמך עמוד א', למדנו על כל העניין של השחר. גם של נשים שוטות, ששם כתוב כוס אחת יפה לה, כוס שני ניבו לה, כוס שלישית טובעת בפה, כוס רביעית, אפילו חמור בשוק טובעת ואינה מקפדת, ככה לשון הגמרא. רבותיי, אנשים בסטלה לא יראו, לא יראו את המשיח, אולי הם יראו, אולי הם לא יודע את מי הם יראו, אבל לא יודע. אנשים חיים בדמיונות, מותר לשתות. אבל שאתה יודע שחס שלום, אתה לא מתנהג בכזו רמה שתשלם על זה ביוקר. יש לי בחור בן 16, 15 וחצי, מגיל 8, מקבל מאבא שלו מכות, כי אבא שלו שותה אלכוהוליסט. כמה צריך לרחם על אותם ילדים? כמה צריך להפסיק להגיע למצב שבסוף נשלם ביוקר על היין? ופה היד עוד נטויה לדבר על זה, ואני לא מתמקד על זה. הלאה. ומלכות תהפוך למינות ואין תוכחת. זה בדיוק המלכות שלנו היום. מלכות תהפוך למינות. היום המלכות שלנו כאן, איפה שנמצאים, אנחנו בכל העולם. על אחת כמה וכמה במדינת ישראל. המלכות הופכת למינות. אתם רואים כמה אנשים לצערי בית שמש. אתם רואים כמה אנשים, ואני אומר לכם את זה בכאב עצום. אתם רואים כמה אנשים שהם במלכות. באיזה רמה של מינות כפירה הם מתנהגים. באיזה רמה של זמרים. שהם כביכול אנשים מעריצים אותם, אנשים מחזיקים מהם, אנשים בשפה של הילדים היום תופסים ממנו. איזה מילים, איזה התבטאויות, איזו כפירה בשירים, איזה מילים מטונפות.
מוציאים את האמונה של הנוער והילדים מתוך הנפש והנשמה שלהם. אתה רואה, אנשים בכירים, אנחנו ננצח, אנחנו נביס, אנחנו ננקום. אין הקדוש ברוך הוא. אין תזכור של השם יתברך. אתה רואה, מלכות שהופכת למינות ואין תוכחת. אתה רואה, אפילו הערוצים כביכול, הנורמליים כביכול, לא יודע אם יש דבר כזה. אין שם תוכחת, אין שם משהו שאפשר לשנות את העם לטובה. ראיתם פעם מישהו הדליק טלוויזיה וראה שם שיעור מוסר על כיבוד הורים? מישהו פעם פתח את אחד הערוצים או המסכים או כל מיני הערוצים של הסרטים וראה שם סרט איך מרחמים על אנשים, איך שומרים על האחיות שלנו בנות ישראל שלא יתאמו בין הגויים? פעם פתחנו ערוץ אחד וראינו סרטון, סרט, סדרה כזו. כל הסדרה זה כללות, אלימות, פשע, גזל, דם, פשיעה, סמים. תראה איך הדור הזה נראה. לפי איך שנראים הסרטים, לפי איך שנראה המלכות, הפכה למינות ואין תוכחת. היום שאתה כבר בא להגיד את האמת, כמה היא נהייתה, אוי ואבוי, אתה נקרא קיצוני. רבותיי, אנשים לא יודעים מה ההבדל בין קיצוני לאמיתי. קיצוני זה אדם שאומר, חלל שבת, תמוד, איזה קיצוני. מה, את הולכת, את לא הולכת למקווה? אתם עד בבעלך ואיסור, תמותו, זה קיצוני. אבל אמיתי זה מי שאומר, תשמעי, יש הלכה כזו וכזו, לא תקיימי אותה. מסכנים הילדים שלך, בסוף הם ישלמו על זה. אתה לא מפחיד אותה, אתה לא קיצוני, אתה לא איבדת, אתה אמרת לה את המיתותה של תורה. היום ששומעים דבר כזה, לא בבית ספרנו, לא בערוצנו. ולמה אתם דווקא ערוץ שאוהב יהדות? לא, אבל זה דברים קיצוניים מדי. זה לא קיצוני מדי, זה אמיתי מדי. אתה רואה דור היום שרוצים הכל, רק לא אמיתי. תסתכל על הדור שלנו היום, משתבח שמולד, בית שמש. כל ילד בן 17 שאין לו 100 שקל בכיס, יש לו שעון של רולקס על היד. אתה בא איתו לשוארמה, הוא אומר לך חצי פיתה. והוא מחזיק דייטונה על היד. סופר קופי. כל אחד הולך עם החולצה הזאת שבאמצע יש את הריבוע הזה של הזהב הזה, בבר, משהו עם ביבי, לא יודע מה. חולצה כזאת עולה בארצות הברית, עכשיו היינו שם, $600. אתה אומר, בואי נה. זה לא שילם ביטוח לאומי 135 שקל כבר שנה וחצי. בסוף אתה מגלה שהחולצה שלו עלתה לו 50 שקל. סופר קופי, אני יודע. היום האמיתיות כבר לא רוצה אמיתי. אני רוצה להראות שכאילו יהיה, העיקר שיראו שיש לי. זה דור שבא בו משיח. מלכות תהפוך למינות ואין תוכחת. לא רוצים לשמוע את האמת. תגיד לי שקר שהוא מתוק, אל תגיד לי אמת שהיא מרה. תשאיר אותי בשקר שלי. אתם יודעים כמה התראות היו לשביעי לעשירי הזה? לא, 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 הם מורתעים, לא, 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 אין כלום, לא, לא, לא יקרה שום דבר, לא, מה פתאום, זה סתם. היום פרסמו סרטון שבשלישי לעשירי או ברביעי לעשירי, 4 ימים לפני, הם שיגרו מאות רקטות לים ועשו עם צניחה על הגבול, בצד שלהם. ואני שואל שאלה, מה, שאדם עושה אימוני צניחה, למה הוא מתאמן לצנוח? מה, מה, למה, למה, זה, מה, למה הוא מתאמן לצנוח? כאילו, אנחנו כל כך עיוורים לפעמים לאמת, שלא מוכן לשמוע את האמת. אומרת הגמרא, נוח צעק 120 שנה לעם. קראו לו פנאט, קיצוני, מוכיח, מי אתה שתגיד, מי אתה שתזה. בסופו של דבר, אומרת הגמרא, כולם טבעו בים מלבד נוח ומשפחתו. למה? אנחנו בדור היום שאין תוכחת. פעם אנשים אהבו את האמת. תראו ספרים, תראו את האחרונים שכותבים. פעם אנשים היו באים לשיעורים, שאם הוא היה בא לשיעור והיה שומע שהוא בסדר ויוצא מהשיעור במודע, אני בסדר, הוא היה מצטער שהוא בא לשיעור.
פעם רבנים, היו הולכים לרבנים לשמוע שיעורים, ככה זה כל הגמרא. אתה רואה תלמידיו של זה, הולכים לשמוע, כולם, תראו כמה, לא צריך לשמוע תלמידי חכמים, יודעים מי התלמיד של מי ומי הרב של מי, וכמה רבנים היה לכל אחד מהרבנים הכי גדולים בעולם. ותראו הכל, מה אומרים? אם הגעתי לשמוע ולא שיניתי מהשמיע, כמו שנאמר, הרמקה שופר קולך, להגיד לעמי פשם ולבית יעקב חטאותם. אם הגעתי לשיעור תורה ואחרי שיעור הבנתי איזה צדיק אני, חבל שהגעתי. אם באתי לשיעור ולא שיניתי משהו ולא קיבלתי איזה משהו ולא הזדעזעתי והבנתי כמה אני רחוק, והיום קיבלתי סתירה שאני חייב להתעורר ממנה, חבל שבאתי. זה כמו לשבת, לא יודע מה לראות. לכן זה הדור שלנו. לצערי, ויש ברוך השם, יש מרבותינו היום שמרביצים תורה וצועקים ואומרים ומשנים ומזעזעים טעם, ברוך השם יש. אבל אתה רואה היום איזה דור נהיינו. מלכות שהפכה למינות. אין תוכחת. אישה באה לרב אומרת לו, אני עברתי על אבון. צדיקה, אני רואה מה עברת. אתה רואה? כן. מה אומר לה? זה אבון חמור מאוד. כן, ידעתי. זה טעם בלי. הרב, מה עושים? תראי, 2600 שקל כמניין הוויה, י' כ' ו' כ'. אני אעשה לך תיקון, אגיד לך מה להגיד, תגידי, ובזה הקדוש ברוך הוא יסלח לך. כן, הוא יסלח לי, כן. רק תגידי לי, את לא את יודעת שאם תחזרי על זה, תחזרי לפה שוב, בסדר? אני אתקן אותך. אומרת הגמרא, הדור שבא בו משיח, אתה תראה רבנים הופכים לכמרים. כומר שיושב, עם האיקסים האלה כמו בסרטים, אומר לה מיקונוס, פאקונוס, דומינוס, פיצוס, נקניקוס, גבינטוס, חרטוס, לוקח $2,000, אומר לה, זהו, האבון שלך נמחק. היום התקשרה אליי גברת צעירה, כבר כמה ימים מחפשת אותנו, אז העבירו לי אותה, אמרה לי, אני נפלתי עם גבר נשוי. פעם אחת הייתי עם גבר נשוי. ואני שמעתי שיעור שלך, שמי שהולכת עם גבר נשוי, נסגר לו המזל. אמרתי לה, 100%. אמרה לי, הרב, מה עושים? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, את חרטת מהלב שלך? 100%. חרטה גמורה? 100%. אמרתי, לכי לקדוש ברוך הוא, תבכי לו מהלב, תבקשי סליחה, כאילו עכשיו איבדת את הכסף האחרון שלך, שלם שכירות, עוד דקה בא בעל הבית ואין לך מה לשלם, ולפני רגע היה לך את הכסף בכיס ואיבדת. כמה את מצטערת? אמרה, מאוד מאוד. אמרתי, ככה ואפילו פי אלף תצטערי על החטא שעשית. תתוודי, עזבת החטא, קבלה על העתיד, וידוי, חרטה, שם ממך לך. הרב, לא צריך לשלם משהו? אמרתי לה, מה אני כומר? רבותינו בגמרא פעם כתוב לך, עשו פדיון, שילמו לרב. החזקת את כל את הגמרא הקדושה הזו, החזקת את הספר תורה פעם, קראת פעם מבראשית עד ישראל. ראית פעם מישהו שעשה תשובה והלך לאיזה רב ושילם לו כסף או עשה תיקונים? זה רק בדור שלנו המתמה הזה. זה בדור שלנו שאין תוכחת. זה בדור שרוצים לתקן אנשים ולהתעשר על חשבון המסכנים האלה שחטאו. דבר אחד צריך לדעת, בית שמש, לא משנה איזה עבירה עשית, לא משנה באיזה חטא חטאת, על הכל יש תשובה. תשובה, לא תיקונים ולא כל מיני דברים קבלים ומיסטיים. זה עבודה בעיניים על הדור הזה. זה מלכות שהפכה למינות ואין תוכחת. כל מי שהולך לרבנים בגלל שהם בנים של קדושים, או הולך למקומות של אנשים מיוחסים לפי השם משפחה שלהם, או הם בנים של, או הולך למקומות שאומרים לך, אני רואה עליך, אני מביט בך, אני יחתיכת פח אשפה אנושי. אתה לא רואה בכלום, אתה סיטרה אחרה. הפכנו להיות עובדי אלילים. הפכנו להיות מאמינים בבשר ודם ולא באלוקים. הקדוש ברוך הוא כותב לנו, ראשונים ואחרונים מביאים. יש בעולם תיקון לכל חטא שאתה עושה, וזה פשוט,
זה רבנו יונה כותב בשערי תשובה. זה רמב״ם בהלכות תשובה כותב. אם אדם עשה עבירה, כל עבירה שעשה, עומד מול הקדוש ברוך הוא, אומר, אבא, אני לא עושה את זה יותר. אבא, אני לא עושה את זה אף פעם. אני עוזב את זה. אבא, אני מתוודא עשיתי. אבא, אני מתחרט שעשיתי. אבא, אני מצטער על זה מעומק הלב שלי. אם שנייה אחרי נפטר, הולך מכאן נקי. לא תבוא, תעשה לי 10 כישופים, ולא תעשה לי 10, אני יודע מה, 10 שומנים. כל רב נהיה היום סנו. מי שהולך למקומות האלה בית שמש עובד עבודה זרה. מי שהולך למקומות האלה של הרבנים האלה, לשאול אותו, לפתוח עסק, לא לפתוח עסק, מה, מאיפה הוא יודע? אתה רוצה לקבל ברכה, קבל ברכה. ויש ברכה יותר טובה מהברכה של המעשים שלך. מה זה שווה שאתה מקבל ברכה ואתה הולך עם גויה, או שאתה עושה מעשים או אתה מדבר לשון הרע ואתה מקבל ברכה מאיזה רב? מה זה שווה? קיבלתי ברכה מפלוני אלמוני, וואו, אשריך, כפיים. ואתה אוכל אנשים כל היום, מדבר על כולם לשון הרע, שובר לאנשים את העצמות עם הפה שלך, מה זה שווה הברכה? מי צריך את הברכה שקיבלת מאיזה רב? מימיי לא הלכתי לקבל ברכה מאף אחד, אולי בודדים שקיבלתי ואני לא מצטער. אבל הברכה הכי גדולה בעולם זה המעשים שלך, שנאמר, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. הולך מקבל ברכה מאיזה רב גדול, אומר לך, הייתי אצל הגדול של הגדולים, הייתי אצל הצדיק של הצדיקים, קודש הקודשים, עם הגלימה או בלי הגלימה. מה זה משנה? מה זה יעזור? ואתה עושה חטאים? אתה עושה עוונות? הולך לרב, שואל אותו, שמה הרב? הרב, מה? הרב זה דעת תורה. הרב זה להשיב לך את, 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 את הדעת שלך, לתת לך הכוונה, ייעוץ. אחר כך בסוף הם, אמר לי תעשה, אמר לי ככה, אמר לי ככה וככה, מהו השם? אתה השם שהלכת אליו. רב זה כתוב, עשה לך רב והסתלק מן הספק. פשוט שלא יהיה לך ספק, זהו. רבנו, יש לי שאלה, מותר לעשות או אסור? הרב, עשו לי ככה וככה, לענות או לא לענות? זהו. הולך לרב, עומד בתור, לקבל ברכה, הולך, מה? נו, מה? אתה רוצה ברכה? תשנה את המעשים שלך. אתה רוצה לשנות את הגזר דין שלך? גמרא ראש השנה. לא אני המצאתי. 4 משנים גזר דינו של האדם, אחד מהם שינוי מעשה. מה זה שינוי מעשה? תשובה, אבא, עד היום עשיתי משהו, מפסיק, אבא, די, אני לא רוצה יותר. זה הדור שלנו. כל אחד פותח בספר של הקבלה. מה השם שלך? זוהר. את צריכה להחליף שם. למה? זה שם פחות טוב לנשים, זה יותר שם של גברים. אתה, זה נקרא לעצמי זוהר ארגוב. תגיד לי, אתה משוגע? בא איזה אחד לאיזה רב במרכז, בואו אני אספר לכם משהו, אתם תהיו בהלם. יש היום הרבה חרקש, יש מלא. אבא של חייל שנהרג עכשיו בעזה, איזה אחד הביא אותו לאיזה רב. הוא נכנס אליו, כבר סיפר לו שזה קבר, לא רוצה לרמוז על מי לדבר, אבל זה קבר ככה וככה, גר ככה וככה, קרא לו, כבר סיפר לו הכל לפני שהוא הביא אותו. אז הוא מה אמר לו? הוא כנראה לא ידע את השם שלו, מה אמר לו? הסתכל עליו ככה, ככה עשה עם העיניים, אמר לו, אתה צריך להחליף את השם. אמר לו, קוראים לי אברהם. לא לזה התכוונתי, אמר לו. הוא שמע אברהם, הוא התבלבל, הוא כנראה פתאום לא ראה משהו. אז הוא אמר לו, הבית שאתה גר בו, כל מי שנפטר לך נפטר בבית הזה, תחליפו בית. אמר לו, לא כל מי ש... לא כולם נפטרו לי בבית הזה. לא משנה, אתה לא תבין, זה דברים גדולים ככה מעל. אתה צריך שנשלח לך כמה תלמידים, עשו לך תארה בבית. הוא הבין את הקטע, יצא משם. אתה יודע, מי שהולך לרב לשמוע עתידות, מי שהולך למגדת, מי שהולך למתקשרת, מי שהולך לכל אלה שמתקשרים עם מלאכי חבלה, כל אלה שאומרים לך שהם רואים, מי שהולך לשם, תקשיבו,
הוא יותר גרוע מכל מסומם חולני שעושה סמים ואלכוהול סביב פסל בודה. הוא יותר גרוע מכל עובד עבודה זרה, זר עבודה זרה. זה מלכות שהפכה למינות ואין תוכחת. אם אתה הולך לרב כדי לדעת עתידות, אם אתה הולך לרב כדי לדעת אם מתאים לך, האישה שאתה הייתה כבר 6 שנים, משרת אותך באהבה, עושה לך הכל מהכל, זאת היא אשת חייל כתוב עליה, ואתה הולך לרב לשאול אותו, מתאימה לי רבנו? אתה מטומטם. הלוואי שהרב הזה יגיד לך לא, זה מה שמגיע לך לכפירה שלך. ויש לי סיפור כזה, 6 שנים יצאה עם בחורה, כבר יצא לנישואים, 3 חודשים לפני חתונה חבר אמר לו, בוא, אתה חייב לבוא לאיזה רב. זה קודש קודשים, זה... וואו! ועכשיו טרנד, כל שנה יש איזה מישהו שיודע הכל, רואה הכל, מבין הכל, הוא גם מדבר כזה בלחש, כזה שלא, כזה, כזה, איך, איך הקדושים נהיים קדושים? הם ככה מדברים כזה, לא, כזה שם, ככה, שם, קדוש! בנחת כזה. הרב, זה מתאים לי? אמר לו, מה השם שלה? אמר לו את השם שלה, אמר לו, זה לא בשבילך. חודשיים לפני חתונה ביטל. היה פעם דור כזה מטומטם? היה פעם דור כזה שאין שכל? איך אומרים אשכנזים? נאישט סייכל. אין שכל בקופסה. זה מה אומרת הגמרא. מלכות תהפוך למינות ואין תוכחת. אין מי שיוכיח, לא אוהבים את אלה שאומרים את האמת בפנים. לא אוהבים את אלה ששולחים אותך, תאמין רק בהשם. תפסיקו עם רבנים. תפסיקו עם הרבנים. אברהם אבינו האמין רק בקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, עבד נאמן להשם יתברך. משה רבנו, רק בקדוש ברוך הוא. ראית פעם משה הולך, רק בדור שלנו הפכנו את הדת, הפכנו אותה לקט. בדוועד יהיה לזנות. אומרת הגמרא הקדושה, הדור שבא בו משיח, זה לשבח ישראל. לשבח ישראל. אבל זה גם הדור שבא בו משיח. איזה דור? בדוועד. איפה זה בדוועד? איפה מדוועדים? פה. מקומות של תורה. מי יהיו אנשים שיבואו לשמוע תורה? פעם היו באים תנאים. פעם היו באים אמוראים. פעם היו באים קדושי עליון. היום מי באים? אלה שלפני שנייה הלכו ועשו ונגעו והיו ופתאום באים לבית כנסת. מה בית ועד הפך להיות? בית זנות. לא שהמקום הזה יהפוך חס שלום להיות בית זנות. אלא בית ועד יהפך לבית זנות. זאת אומרת, האנשים שבאים לפה זה אנשים שעכשיו חטאו בכל החטאים הכי גדולים בעולם וחזרו לבית ועד. זה מתי? בדור שבא בו משיח. הלאה. והגליל יחרב. אנחנו קרובים מתמיד. לחורבן הגליל. היום, יום שני, למניין הגויים 20 לנובמבר, למנייננו, עם ישראל, אנחנו היום, ביום הזה, השידור הזה משודר אחרי כמה ימים, כן? היום חיזבאללה הפציץ מוצב צבאי בגבול עם מעל טון חומר נפץ. התפרקו המוצבים שם לרסיסים. אמרו היום ברמז נסראללה שאם ישראל תמשיך להגביר את התקיפות, התקיפות שהם מגיבים בעקבות הירי שלנו, לא ירחק היום שנחריב את ישראל ונתחיל מהגליל. אני לא חושב שהיה יום, רגע, שעה לעם הזה, למדינה, לארץ הזו, יותר קריטית ויותר עם משמעות לשתי מילים שכתוב כאן, והגליל יחרב כמו היום. והגליל יחרב. באמת שואלים, האם הגליל יחרב הכל כליל? עצם זה שנראה חורבן, עצם זה שאנחנו רואים בכי, עצם זה שרואים בית שנשבר ואנשים בוכים כי קברו מתחתיו, יש אריסות של ילדים, או בכלל נשארו בלי בית לגור בו, זה נקרא חורבן. הקדוש ברוך הוא שהחריב את הבית, פשוט תחריב אותו. שהגליל יחרב, יוחרבו בתים, וזה יהיה סימן לגליל יחרב.
לא חייב שכל הגליל יחרב. אבל עצם זה שאנשים כבר לא יהיו בתוך הבתים שלהם בגליל, זה נקרא חורבן. יצאו כל האנשים מהגליל. אנחנו בתקופה הזו. בזמן שיבוא משיח, אנשים יצאו מהבתים שלהם. למה? הגליל יחרב. מה זה חורבן? אין בית. גם אם הוא יש, אי אפשר לשבת בו. אי אפשר להיות בו. והגבלן יסום, ואנשי הגבול יסובו מהיר לירו לרחוננו, וחוכמת סופרים תשרח. זה כבר בשיעור הבא שאני אתן. אני עכשיו לא רוצה לגעת בזה, כי זה כבר, אני כבר עובר למשהו אחר. וירחת ימאסו, ואמת תהיה נהדרת. ואנחנו עכשיו מגיעים לחצי, אחרי החצי שעה של השיעור הזה, 40 דקות שעברנו ביחד, אנחנו עכשיו מגיעים לשליש האחרון שהוא הפינאלי שלי בשיעור הזה, ופה אני רוצה להתמקד. נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באמה, כלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב, הבן אינו מתבייש מאביו. ועל מה יש לנו להישען, על אבינו שבשמיים. אני החלטתי היום קצת לשחק איתכם ככה, להתפלפל איתכם על כל התחלה של הגמרא, אבל אני מסיים בסוף של הגמרא הזו. והבן אינו מתבייש מאביו. בית שמש, אולי קצת יהיה קשה לשמוע, אולי גם קצת לא נעים. בדרך כלל בשיעורים שלי זה לא תמיד לחינם לשמוע את מה שאני אומר, אבל מקווה שזה יעשה טוב. אני נפגש עם הורים שהילדים שלהם לא יחזרו הביתה אחרי התקופה הזו. אני נפגש עם אבות שהחיילים שלהם לא יחזרו הביתה. אתמול בפתח תקווה בית שלם של אנשים אבלים, כולל אבא שישב מולי, שבתקופת הקורונה קבר בן מתאונת קטנוע. קבר את אשתו, אלמן, לפני משהו כמו 19 שנה. ועכשיו קבר את הבן שלו. חייל, צבא הגנה לישראל, שלא יחזור הביתה. נשאר הוא והבת שלו שישבה אתמול מולו. אני יושב מול הורים. אתמול ישבתי לפני פתח תקווה, בחולון, מול הורים שקברו ילד באמצע תפילת מנחה. נכנס מחבל לבניין פנורמה לפני 9 שנים. ובדם קר, בלי דם, בלי לב, רצח יהודים בתוך הבניין, בתוך בית כנסת שהקים אהרון יסייב. רצח אותם באמצע תפילת מנחה. אתה יושב מול הורים, שזה לא פצע שעדיין מדמם. זה הנפש, הגוף, הנשמה מדממת, והיא תדמם עד סוף ימיהם. אתה יושב מול אותם הורים שקברו ילד. ואני רוצה להגיד לכם, בית שמש, בחיים, אבל בחיים שלכם, אל תרימו קול עליהם, אל תתחצפו אליהם, אל תאכזבו אותם, כי יש אדם אחד בעולם, אחד, גבר אחד, חבר אחד, זכר אחד, ידיד אחד, בן אדם אחד, בכל העולם שלך, שאף פעם בחיים לא יפגע בך. זה אבא שלך. נכון, גם בדור שלנו אני יודע, ואני תמיד מזכיר את זה בתקופה האחרונה, יש הורים לא נורמליים, לא עליהם אני מדבר. אני מדבר על אותם אבות
שיוצאים בבוקר לעבוד בשבילך, שהולכים להזיע כל היום כדי שלך לא יחסר. אני מדבר על אותם אבא, על אותם הורים, שעושים הכל למען הילדים. שאם חס ושלום, חס ושלום יום אחד לא תחזור הביתה, הוא בחיים לא יחזור להיות מאושר ושמח. אני נפגש עם האבות האלה. החיוך על הפנים שלהם בחיים לא יהיה ניכר. השמחה של החיים שלהם בחיים לא תחזור כמו בעבר. בית שמש, אנחנו רואים היום בנים שלא מתביישים מאבא שלהם. אנחנו רואים היום ילדים שלא חושבים פעמיים שיכול לחזוב ולחזב את אבא שלו. יש לי בחור, ילד, בחור בן 19. הוא כל כך רוצה לעשות 1, 2, 3, לא משנה מה. אחד מהם, אני אגיד לכם, זה קעקוע. אומר לי הרב, אני נשבע לך. אני אוהב אותך ואני אוהב את התורה. אבל התורה לא עוצרת אותי ולא מונעת ממני לעשות קעקוע, למרות שכתוב לא תקעקע. אמרתי לו, אחרי שיעור על כיבוד הורים, אז מה מונע ממך? אמר לי אבא שלי. אבא שלי אמר לי, אם אני יודע שיש לך קעקוע, אני אתאכזב, אני אהיה מאוכזב, אני אהיה עצוב, אתה תקרא לי את הלב. אל תעשה את זה. הוא אומר, אני לא בגלל התורה והשם יתברך. אני יש לי כבוד להשם, אבל יש לי רצון אז לעשות קעקוע. הייתי כבר פעמיים צלם קעקע. איך שהוא בא לשים לי את המחת. אמרתי לו, עצור. אבא שלי יתאכזב. אני לא עושה את זה. אומרת התורה, סוף הימים, אין לנו על מי להישען, רק על אבא שבשמיים. אבל לפני זה שכבר אנחנו נהיה בסיס של כבר להישען, יהיה מהלך אחד שאנחנו נחווה אותו כל ההורים, כמעט כולם. הבן אינו מתבייש מאביו. הילדים לא מתביישים מההורים יותר. תראו את הילדים של פעם, שהיו מעשנים, אף פעם לא מול ההורים. הם היו מתביישים רבנו. הם היו מתביישים. תראה את הבחורות, תראה את הבחורות, בית שמש. הבחורות שהיו יוצאות מהבית, היו יוצאות צנועות, רק אחר כך בסקית מחליפות את זה לבגדים אחרים. לא לעשות אכזבה, לא לעשות כאב לאבא, שלא יראה אותנו ערומים יוצאים. היה כבוד. היה, מה אני מכיר זוגות של פעם שהיו מתחתנים? מתחתנים, גרים עם ההורים, בחיים לא נועלים את הדלת מהכבוד לאבא ואמא. לא נועלים דלת שמישהו שם בסלון או מישהו שם מהאורחים ייכנס ולא יחשוב, נעל דון דלת וחס ושלום. דלת פתוחה. למה? מתביישים. נשואים. 7 שנים. גרים אצל ההורים. לא נעלו דלת בחיים. היום בחורה בת 15 נועלת דלת עם רב בריח. ושמה מצלמות מחוץ לדלת, לא לראות שמישהו מתקרב. אין בושה. אין בושה. דור שבא בו משיח, אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח, הבן לא מתבייש מאבא שלו. עונה לו, מתחצף אליו. אומר לו, אתה לא מבין, אתה לא צודק, אתה לא יודע. מי אתה בכלל? אומרת הגמרא, אם הגענו לדור שאבא הביא אותך, גידל אותך, חינך אותך, הזיע למענך, הלך לעבוד בשבילך, נקרא בשבילך, נחתך בשבילך. 95% מהממון שהוא עושה זה שיהיה לך קורת גג, מטרנה, טיטולים, אוכל, בית ספר, חוגים, בגדים, מה שאתה רוצה, הכל. 95% מהממון של ההורים זה לילדים. אם אתה מסוגל אחרי שנים על גבי שנים שהפכת להיות ילד, נער, והתבגרת, וכולך נראה, ולבוש, וחמים, ולא חולה, ובריא, בזכות האבא, אתה מסוגל להחזה ולענות לו? אומר הקדוש ברוך הוא, כבר פה זהו. זה יותר גורם מכל מה שהקראתי. עכשיו נשאר לנו רק דבר אחד, להישען על בורא עולם. כי זה הסוף. פה בורא עולם יותר לא שותק. עד ההורים. עד האבא שלך. לכן מיד מביאה הגמרא, אם הגענו לדור כזה, שבן לא מתבייש מאבא שלו, מיד, ואין לנו על מי לשען, על אבינו שבשמיים.
יש לנו מיד לחזור לקדוש ברוך הוא, אבא, אני עייף, יש פה כפיות טובה של הילד שלי, אני בצער, ועל צער של ילדים שמצערים הורים או קדוש ברוך הוא, פה אני כבר לא שותק. פה אני כבר אומר לכם שזה התקופה של משיח. קחו את הדור האלה שיושבים פה מולי. את השניים המתוקים האלה שיושבים כאן מולי, שקודם עושה לו ככה עם היד, ככה כן, בדיוק בול אמר לו. תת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 
קחו את הדור שלכם. בחיים, בחיים לא משנה מה אבא שלנו נתן או לא נתן לנו, על הכל היינו אומרים תודה. קונה לנו אופניים, אין כמו אבא. אופניים! 400 שקל BMX. יש לי את האבא הכי טוב בעולם, כפרה עליו. אבא, תודה שהבאת לי כזה אבא. היום אבא קונה לבן שלו אוטו ב-30,000. הוא אומר לאבא שלו, זה מה הבאת לי? זה מה אתה שם לי, זה מה אני שווה, זה. אומר הקדוש ברוך הוא, הגעתם לדור הזה? אתם לא מתביישים? זה דור שזה הסוף שלכם. תראה איזה יפים, ליאל, תן להם איזה כמה זוויות אמא, תן להם, תראה, תראה איזה יפים הם בית שמש. בית שמש, אני לא באתי לחדש לכם חידושים, אהובים שלי. אתם רובכם פה תלמידי חכמים, יודעי דבר, ברוך השם, בעלי דעת. אני רק באתי לחדד לכם משהו שאני התבקשתי לדבר עליו. ככה פלג המתוק ביקש מהעוזרים של לדבר גם על התקופה הזאת, וגם על עניין של קצת מה זה הורים. אז כן רציתי לדבר על התקופה הזאת שקשורה בסוף לעניין של ההורים. כי בסוף הכל נגמר בזה שאם אתה יש לך כבוד לאבא ואמא, כנראה שיהיה לך כבוד לכולם. אבל אם אין לך כבוד לזוג הזה, כנראה שאין לך כבוד לשום דבר. כי מה זה שווה שאתה מכבד חבר שלך? זמני. היום איתך, מחר נגדך. היום מחייך לך, מחר לוקח לך את אשתך. מה זה שווה שאתה עושה כבוד לחבר שלך? אבל יש לך את הבן אדם הכי יקר בעולם. נכון, הם לא מושלמים. הם לא תמיד הכל יודעים, הם לא תמיד גם צודקים. אבל מה שבטוח יותר מכולם, הם אותנו אוהבים. עלינו מגנים. מוכנים לחיות ולמות למעננו. זה ההורים, זה אבא. יום אחד הם לא יהיו כאן. יום אחד הם לא יהיו פה. ואנחנו נשמע דברים דומים לאלה. וזה יהיה מאוחר, אהובים שלי. אני יושב איתכם כאן בבית שמש. אני יוצא מכם לשיעור פתח תקווה. ולא רק משם בתל השומר, בשיבה. נמצא שלומי, האיש לייף שלי. שלפני 5 שעות נתנו לאבא 3 שעות אחרונות. שלומי איש חזק. היה מפקד במלחמת לבנון השנייה בעזה. איש אדיר. איש שקבר הרבה חיילים. הרבה חברים. אף פעם לא ראיתי אותו שבור. הוא עבר תקופה כלכלית קשה ומה לא. אבל זה ילד שאני יכול להעיד עליו, שאחרי הפטירה של אבא שלו, יהיה לו געגוע, יהיה לו קשה, יהיה לו חסר. אבל הוא לא יצטרך לשבת ולהצטער שהוא לא חיבד שהוא היה חי. אתם יודעים כמה יושבים פה בינינו אולי, ואני מקווה שלא. שאם הם לא יתעוררו אחרי השיעור הזה, יבוא יום שהם יצטערו שהם לא חיבדו ולא הלכו ולא נשקו, ולא הרימו ולא דאגו, ולא היו שם. בשביל מי שנתן להם את העולם כאן. אל תפגעו בזוג הזה. במיוחד לא באבא הזה. אני יושב עם האבות האלה. אני יושב עם ההורים האלה. אני יושב עם האדם הזה, עם הזקן הלבן שנהיה לו בשביל לגדל את הילדים שלו, שלא יהיה להם שחור בחיים. אני יושב עם האנשים האלה. הוא אומר לך, 95% ממה שהזעתי בחיים, זה בשבילו. איך הוא לא מתבייש? הוא אפילו, הוא כבר כמה ימים לא הרים לי טלפון, שאל אותי מה שלומי. נכון, התחתנת. נכון, טוב לך. אבל למה אתה נזכר בי רק כשרע לך? למה אתה לא מתקשר לספר לאבא כמה אתה מאושר ושמח? למה אתה לא מתקשר לשאל אותי מה שלומי?
למה אתה לא בא לבקר אותי? שהיית קטן כל יום ביקרתי אותך, כל יום באתי אליך, שגם שישנת נכנסתי לחדר שלך, היית מכוסה, אבל אני מכיר את האבות האלה. למרות שילד מכוסה, הם מכסים אותו עוד יותר. למרות שחם לו, הוא מלטף אותו עוד יותר. איפה אנחנו בתור ילדים? מתי פעם אחרונה באנו להורים שלנו הביתה? או נכנסנו בתור אלה שגרים אצלהם עדיין? וליטפנו להם את הפנים, נשקנו להם את הידיים. מתי באנו אליהם, דאגנו להם לאיזה גיגית חמה על הרגליים? ליטפנו להם, נשקנו להם את הרגליים. הם נשקו לנו את הרגליים. הם נשקו לנו כל פיסה בגוף שלנו. כשהיינו חולים, הם עטפו אותנו להידבק שיעבור אליהם רק שנהיה בריאים. מתי באנו אליהם לחבק אותם פעם אחרונה בחיים? מתי נזכר בזה? מתי? מתי שהם כבר לא יהיו כאן? מתי? מתי תענו לי? יש לך אבא טוב. נכון, הוא לא כזה צדיק גדול. הוא לא יודע דבר הכל. הוא גם לא הכי... אבל יש לו לב אליך. אם מישהו יפגע בך, הוא... זה הסוף שלו של מי שפגע בך. למה אנחנו לא מעריכים אותם? למה יש לנו זמן להיפגש עם חבר, עם ידיד, עם מכר, בעבודה, עם ידידות, עם חברות? למה אין לנו זמן למי שעשה לנו את החיים ורודים, שזה אבא שלנו? למה? למה הם אחרונים שאנחנו היינו אצלם ראשונים? על זה אומר הקדוש ברוך הוא, אם הגענו לדור כזה, זהו, זה הסוף. אין על מי לשם. רק על אבא שבשמיים. אני לא רוצה יותר את הדור הזה. חוץ פייסגי עברתי, יוקר ימיר עברתי, הכל עברתי. אבל לעבור בן שם ויש את אבא שלו, אומר השם, זה אני לא מוכן לעבור על זה יותר. זה בשבילי הפינאלי. למה? בסדר, אותי אתם לא מבינים, אותי אתם לא מכירים, אותי בי אתם לא, אין בעיה. אבל את האבא הזה ראיתם חיים שלמים, אז יהיה בשבילכם. חיים שלמים, מוציא מהכיס שלו, נותן לכם דמי כיס, כך 100 שקל, כך 200 שקל, כך 50 שקל. מתי פעם אחרונה אתה הוצאת למענו 100 שקל? קונה לך בגדים, מחדש לך את המלתחה. אתה חושב זה קל? יש אנשים שיש להם ממון רב. אומר לבן שלו, אני מכיר מישהו גר ב... אני מכיר מישהו גר בסביון. אמר לבן שלו, כמו שאני עשיתי את ממוני, אתה תעשה את ממונך, שם עדין. אמר לו, לך תעבוד מלצר, עובד בקפה קפה, לא משנה. עובד בקפה קפה. אני מכיר הורים שאין להם לא בית בסביון, אין להם את הפרח סביון. אבל כל 200 שקל שהוא מרוויח, הוא שם ישר לילד שלו, כך, בשבילך היה בני, כך כפר, עליך חיים של אבא, כך, כך, כך אהבה שלי, כך. מתי פעם אחרונה אתה אמרת לו, אבא, כך קצת בחזרה? מתי? מתי הלכנו פעם אחרונה לשק להם את לבקר אותה, מתי? גועל נפש. את כולם אתה מכבד, את כולם אתה אוהב, לכולם אתה קונה, את כולם אתה מזמין. מתי הזמנת את הזוג הזה? מתי הזמנת את אבא שלך פעם אחרונה? מתי אמרת לו, אבא, איפה אתה נמצא? איפה אתה נמצא עכשיו? הלכתי מימה למסעדה. איזה מסעדה? למה? תעשה לו תרגיל. לא, רק לדעת, סתם לדעת, לשמוח איפה אתה. טוב, טעים? כן. תקשר, תחפש באינטרנט, שחיים לכולם יש פה אינטרנט כמעט. תחפש את, השם של המסעדה, טלפון, תקשר, שלום. יושבים אצלכם במסעדה ככה וככה, אנשים, שולח לך תמונה, תגיד לי מה מספר בוואטסאפ, שולח לך תמונה, תראי, אני רוצה שתזהי את הבן אדם הזה, השולחן שלו עליי. בשום סיים לאכול, קינוחים עליי. כל השולחן עליי. כמה יצא 500? קחי 550. עליי. שהוא בא לשלם לידו, שולם. מי? מישהו שחייב לך מיליארדים, והוא לא יכול להחזיר לך אותם, הוא יחזיר לך קצת. זה כיבוד הורים. אתה נוסע לחול. אבא שלך ילביש אותך כל החיים שלך. נוסע לחול, לא תביא אותו, לא תביא לך, לאבא שלך איזה מעיל יפה. על כולם אתה חושב. קונה לאי סברובסקי, לאי... לאי עוד שבועיים, אתה לא יודע איפה היא. הולכת, עובדת, ברוך השם נקראת. יש לה חבר 3 שבועות. קונה לו שעון. ב-2500 שקל.
למה? אהבת חיי. אהבת חייך עוד 5 דקות עם חברה שלך. איזה אהבת חייך? מתי קרים פעם אחרונה שעון לאבא שלך? זה אהבת חייך. הפכנו להיות אנשים שמפנקים את הזמנים, שוכחים לתת טיפה לקבוע. מכורים לאלה של יומיים. ובעטנו באלה שנתנו לנו חיים שלמים. אומר, אם הגעתם לזה, אומר השם, זה הסוף שלכם. נגמר הסיפור. בית שמש. תאהבו אותם, תכבדו אותם. תשמרו עליהם. אני יודע שיש פה אנשים, כולכם, המחנה המשותף שלכם זה לב אחד גדול. בבקשה ממכם, בבקשה, אני מתחנן אליכם. זה יפה שתשלחו למודעה עכשיו או אחרי השיעור הזה. אבל אם אפשר, השעה מוקדמת, 8:02. סליחה על הביטוי, תעופו מכאן. צאו מכאן, רוצו מכאן, תעופו מכאן. לחבק אותם. שלפחות פלג שהזמין את השיעור הזה, היה שווה לו להשקיע את כל המאמץ הזה. כדי שמהשיעור הזה, הילדים לא יביישו את ההורים. ואם אי פעם בישו, שלחו התנצלו. היה שווה מיליארדים. כדי שאחד מכאן יצא מכאן, סליחה על הביטוי, יתופף מכאן, וינחת בבית של אבא שלו עם חיבוק נשיקה והרבה הרבה הרבה אהבה. כי מגיע להם. בית שמש. שנהיה שמש להורים שלנו. שלא נשכח אף פעם שהם אלה שהאירו לנו את החיים. גם שהשמש שקע, הם היו שם לתת לנו את החיים. לשים לנו אור בעיניים. לשלם על האור שיש לנו בבית. אל תשכחו את זה. פלג, אני מודה לך, אהוב שלי, שזיכית אותי לבוא לערב כזה גדוש, קדוש ומלא עוצמות על הנושא שאתה ביקשת ממני שאני אדבר. ואני מקווה שברוך השם היה השיעור הזה לשמחתך ואתה שמח בו. קהל קדוש בשמש, נשים למעלה וגברים למטה. 3 דברים אני רוצה לומר לכם אחרי השעה המתוקה כאן ביחד. בדיוק זה ייקח לי 3 דקות. דבר ראשון, אני מגיע לא מעט לאזור בית שמש, ביתר אלי, צור הדסה, יישובים לידכם. אני מבקש מכם, יש לנו תוכנה מיוחדת שעובדת על אפליקציה שנקראת גוגל מפס. כל עיר שתרשמו לנו, שבה אתם גרים, ברדוס של 10 קילומטר, יום לפני או באותו יום שיש שיעור, תקבלו פלקט שאני מגיע. אני אשמח מאוד לראות את כולכם תמיד בשיעורים שלי. מי שאוהב את השיעורים ואותנו ורוצה להצטרף לקבלת עדכונים, אנא ממכם, תוציאו רגע טלפונים, תשמרו בזיכרון באנשי קשר את המספר שאתן לכם, ומיד לאחר ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ואת העיר. אפשר לרשום עד 20 ערים. כל עיר תזכה לרדיוס של 10 קילומטר סביבה לקבלת עדכונים. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור, 050-63-222-63. דבר שני, כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית שמש, לבית שלכם, לבית כנסת, בכל מקום בארץ שאתם גרים, רוצים להזמין שיעור תורה לכל הקדשה שתרצו, בכל נושא שתבחרו, ואני אכין את השיעור, או אני אבחר נושא, אפשר להזמין במספר הבא שאתן לכם, הוא 052-977-1033.
המספר השני להזמנת שיעור 052-977-1033. קהל קדוש, בית שמש, כל השיעור הזה, כאן בבית שמש היום, מוקדש להצלחת מזמיני הערב, ולברכתם שתחול עליהם תמיד, ולעילוי נשמת כל הנרצחים, ולהבדיל לרפואת כל הפצועים והחטופים, תהיה להם רפואה וחיים, ושנזכה לימים יפים, ימים של גאולה, ימים של אורה, ימים של ססון ועיקר, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.